טובים, אנחנו כאן בשוק מחנה יהודה בירושלים, שוב פעם בתוכנית כל העם. אנחנו כאן עבורכם כדי להשמיע את הקול שלכם. אנחנו נמצאים כאן עד השעה 4. כל מי שנמצא באזור שוק מחנה יהודה בירושלים יותר ממוזמן לבוא, להגיע ולדבר על כל נושא שבא לו. אנחנו כאן בשבילכם, שלכם ובשבילכם. וכבר המרואיינת הראשונה נמצאת איתנו טלי פרידמן, יושבת ראש סוחרי השוק. מה שלומך? צהריים טובים, אני מצוין, ואתה? בסדר גמור, אני רואה ככה באמת תנועה קצת יותר טובה ממה שראינו לפני כשבוע. התחושות משתפרות ככה בהתאם? אנחנו באמת מקווים שזוהי המגמה, שאנחנו נראה יותר ויותר אנשים ונראה את באי השוק הוותיקים שלנו חוזרים הנה אל הבית הירושלמי הטוב ביותר שיש. אנחנו מאוד מקווים שכרגע גם התנועה הזאת שנראית רבה יותר תהיה אופיינית רק לתחילת השבוע, וכבר לקראת סוף השבוע נראית תנועה רבה יותר גם של מבלים וגם של קונים בשוק. אז אני הבנתי שיש גם בשורות טובות וחיוביות שאפשר לבשר לתושבי ירושלים, לתושבי כלל מדינת ישראל, והלוואי שגם לתיירים שיבואו מחוץ לארץ. שיגיע הרגע. הבמה שלך, טלי. אז ככה, בימי רביעי, חמישי ושישי, עיריית ירושלים תאפשר לבאי השוק ולמבלי השוק חנייה חינם לשעתיים הראשונות, אל מול הצגה של קבלה של מעד 100 שקלים. משהו שאני חושבת לא היה כאן בעשור האחרון. זו החנייה שנמצאת בפאתי השוק ברחוב שערי צדק הקטן, והיא תתאפשר לכל מי שיגיע לשוק מחנה יהודה, שוב פעם ימי רביעי, חמישי ושישי בבוקר, שזה הישג עצום. בנוסף, אנחנו נבשר שלעיר המדרחוב, אם המדרחוב שלנו יפעל כאן בפאתי השוק בימי רביעי וחמישי מהשעה... למי שלא מכיר, נספר קצת על הפרויקט. אז פרויקט עיר המדרחובים בעצם נוצר כדי לסייע, תוכנית עירונית נהדרת כדי לסייע לבעלי העסקים בעיר, בעיקר לבעלי המסעדות שההנחיות של משרד הבריאות לא מאפשרות להם כמות גבוהה של אנשים שתיכנסנה פנימה אל תוך המסעדה. העירייה הקצתה את המרחב הציבורי, ולשם כך ולמען ביטחון הציבור היא גם סגרה את הרחובות האלה. זה בערך בין 10 ל-1, אני חושבת שעד 12 רחובות בעיר שיסגרו לתנועה בימים מסוימים ושונים במהלך השבוע. אצלנו בפאתי שוק מחנה יהודה הימים האלה יהיו ימי רביעי וחמישי. רחוב אגריפס ייסגר לתנועה מהשעה 8, ביום חמישי מ8:30 בערב, ורחובות השקמה, הרמונים והדקל ייסגרו לתנועה מהשעה 7 בערב, וזה כדי באמת לאפשר לכל המסעדות שנמצאות שם את המרחב הציבורי. בנוסף, אנחנו, בא לנו מלהזניח את השוק המסורתי. שוק המסורתי כאן אחד נתמך בשני. אנחנו, מה שאנחנו נעשה זה שאנחנו ננגיש לכאן תוכן תרבותי שאנחנו עמלים עליו בימים אלו, כדי ליצור כאן עניין גם למשפחות וגם לבאי השוק, וגם זה יקרה בימי רביעי וחמישי, ואת כל זה עוטף החנייה. העלית לי פה נקודה מצוינת. את אמרת השוק המסורתי, ובאמת, משיחות שאנחנו מקיימים עם בעלי עסקים ותיקים יותר, בעלי אותם חנויות מסורתיות, הדגים, הירקות, אומרים, השוק הפך להיות מאוד מאוד תיירותי, מאוד מאוד תרבותי, וגם העסקים שאנחנו רואים סביבנו, מקומות של חיי לילה ותרבות. מה באמת הכיוון להמשך? לחזק את השוק המסורתי או יותר... קודם כל, תרבות זה קודם כל מסורתיות, זה חלק בלתי נפרד מזה. וכדי לעודד את השוק המסורתי ולשמור עליו מאוד, בל נשכח שיש לנו כאן שוק בין 140 שנה. אנחנו לא רוצים שהוא ילך ויעלם לנו. הוותיק בארץ ישראל. בוודאי. הוא לא ילך ויעלם מהמפה, אלא הוא רק יצמח. היום אנחנו נחשבים לשוק הטוב ביותר בישראל ולשוק השלישי הטוב ביותר בעולם. אני משוחד, בעיניי הוא גם היפה ביותר. יש לזה משמעות רבה. ללא ספק אנחנו צריכים לדעת למצוא את התמהיל הנכון ואת האיזונים בין כל המגזרים שחיים כאן, בין כל תחומי המסחר שיש כאן, לתחומי מסחר די רבים ומגוונים. מסכים בהחלט. וכל זה בתנאי ששוק היום נשמר וזוכה לעדנה שאני חושבת שהוא ראוי לו תמיד. מסכים איתך בהחלט. טלי פרידמן, תודה רבה ששוב שוחחת איתנו, תמיד כיף. כיף לי תודה גם, רבה שהיית איתנו, והמון המון בהצלחה. ונתראה בעיר המדרחובים ברביעי וחמישי. אנחנו נתראה. תודה רבה. תודה רבה ששוחחת איתנו.
אז כן, בשורה לירושלמים, בימים רביעי, חמישי ושישי, חנייה חינם שעתיים לכל מי שרוכש בשוק מחנה יהודה מעל 100 שקלים. אפשר לחזור לשוק מחנה יהודה ולהרגיש בנוח. ואיתי כבר נמצא אחד מהסוחרים הוותיקים ביותר בשוק, ירון צדקיהו, מה שלומך? ערב טוב, בסדר גמור. על מה אנחנו מדברים היום? בוא נדבר על מה שגילינו בעקבות התקופה הזו שאנחנו עוברים. גילינו שלאנשים יש המון סבלנות, ולאנשים יש אדיבות. גילינו הרבה צדדים יפים של הציבור. עם ישראל היפה. כן. ערבים זה לזה, ראינו את זה פה, בין הסוחרים לעירייה. יש לך איזה סיפור יוצא דופן מהתקופה הזאת, הלא פשוטה שעברת? יש כמה סיפורים, אני לא יודע אם הם יוצא דופן, כי היום זה קורה. היום זה קורה, הדברים האלה. אנשים עוזרים אחד לשני, לא מחכים שיפנו אליהם. הם פונים ומציעים עזרה לסוחרים אחד לשני, מתייעצים. מי הציע לך עזרה למשל, משהו יוצא דופן? אני לא הייתי צריך עזרה דרך אגב, אבל אני מכיר הרבה סוחרים שהיו צריכים עזרה, וחברים נרתמו לעזור להם ועזרו להם. יש פה אנשים שהמצב קשה להם עם הסוחרים, והסוחרים התחשבו. אנחנו רואים את ציבור הקונים שבאים להזדהות ולפרגן, ומפרגנים בצורה מדהימה. זה לא מובן מאליו. אתה מכיר עסק שלא הצליח לשרוד את תקופת הקורונה כאן בשוק? יש סיפורים גם כאלה? לצערי הרב יש גם סיפורים כאלה. החשש שזה לא יהיה כמו כדור שלג, שעוד עסק ועוד עסק יסגרו. בעניין הזה צריך את כל הגורמים ביחד שיתנו כתף, אם זה עיריית ירושלים, אם זה משרד התיירות, אם זה משרד האוצר, אם זה משרד התרבות, כמו לדוגמה שילוב של תרבות וקולינריה, לעשות דברים משותפים בכדי להרים את השוק מחדש. ויש מה לעשות, וזה אתגר, זה אתגר כיפי. ירון, אתה ידוע, זה אתגר כיפי. כאחד האנשים שיותר מבינים בשני תחומים עיקריים, תקן אותי אם אני טועה, מלבד האוכל המעולה שיש לך. אחד זה ספורט, בדגש על ביתר ירושלים, והשני זה פוליטיקה, בדגש על מפלגת הליכוד. אוקיי. אני אשמח לשמוע את דעתך ככה על סדר היום, פחות של אחד מהנושאים הללו. אז אני יכול לדבר על שתי הנושאים, אין לי בעיה. בוא נתחיל עם הכדורגל. אתמול היה משחק, ספר למי שלא ראה. אני אספר שאני לא ראיתי את המשחק. לשחק כדורגל ללא קהל ושהיציעים ריקים, גם כשאתה יושב בסלון הבית, זה ממש קשה. מוציא את הטעם. מוציא את הטעם. הליגה נגמרה, לידיעתכם. יש אלופה. ללא ספק. זה רק לפרוטוקול. מה שכן אני רוצה לנצל את זה, שינצלו את הזמן הזה שנשאר לעונה הבאה, יכשירו נוער, והזדמנות זה להביא. משהו שלא קורה הרבה שנים בספורט הישראלי. זה הזמן. לעצור את הכיס, להשקיע בילדים, להשקיע בנוער. זה הזדמנות, הקהל לא לוחץ, הקהל לא ילחץ. וזה הזדמנות להכשיר דור חדש של שחקני כדורגל. ירון צדקיהו, תודה רבה ששוחחת איתנו, ובאמת נקווה שיצמח פה דור צעיר ומוכשר שקיים, וגם יקבל את ההזדמנות שלו. תודה רבה ששוחחת איתנו, המון בהצלחה לך ולכלל סוחרי השוק. תודה רבה. תודה רבה לכם.
אז בהחלט אנחנו שומעים פה דברים מעניינים מירון צדקיהו, שמתייחס לאחווה ולראות שהייתה בעם ישראל במהלך תקופת הקורונה, ובפרט בין סוחרי השוק. ואיתנו כבר נמצא אורח הבא. צהריים טובים למי? אור פריין. אור, אור, מה מביא אותך לשוק מחנה יהודה היום? עבודה. מה ספר לנו, במה אתה עובד? אני עובד פה בקפה, אנחנו קולים את הקפה, מביאים אותו ירוק כמו שהוא יוצא מהעץ, קולים אותו פה במכונה בעצמנו, מחזיקים הרבה זנים כמעט מכל העולם. יפה מאוד, אני אישית לא אוהב לשתות קפה, אבל זה נשמע חבל על הזמן. תבוא, תנסה, אתה תתאר. איך העבודה בימים אלה? מתחזקת קצת? לאט לאט, מתוששים, אבל בקטנה. על מה תרצה שאני אשוחח איתך, אור? מה שתרצה, אחי, אני איתך. אוקיי, בוא ספר לנו קצת. אנחנו רואים בימים האחרונים שיש איזושהי תחושה במדינת ישראל, תקן אותי אם אני טועה, שיש איזושהי אדישות כללית. סביב מגפת הקורונה, אנחנו רואים סביבנו אנשים לא מתמגנים כמו שצריך, וזה מביא להתפרצות מחודשת של הנגיף. מה דעתך על הדבר הזה? אני מסכים עם העניין, מסכים איתך. מה נעשה? בלתי נשלט. מה אפשר בכל זאת לעשות? אתה חושב שהפתרון אולי זה לחזור ולסגור עסקים? לא חושב שזה הפתרון. אז מה אפשר לעשות? להקפיד יותר על הכללים. מה למשל, מה יעזור? הרי יש שוטרים מחלקים כנסות, זה יוצר כעס. איך אפשר בכל זאת? מנסים להסביר, ראש הממשלה, שר הבריאות, מה בכל זאת? וואלה, התקלת אותי, אחי. בוא ננסה לחשוב ביחד. בוא ננסה לחשוב. מה עם נאמני קורונה אולי, שיתעילו? נאמני קורונה? מה, הסמויים של הקורונה? לא, חלילה סמויים, גלויים. גלויים? איך הרעיון הזה עבורך? וואלה, נשמע סבבה. כן? איך, אתה תסכים להיות אחד כזה? לא. אני טוב לי פה, אחי. אז בכל זאת, טוב. אז אנחנו בוא ננסה אולי נושא אחר. אתה מרוצה מהממשלה שקמה במדינת ישראל, שעוד כשנה בני גנץ יהיה ראש הממשלה הבא של מדינת ישראל? אני לא כל כך מרוצה מהעניין, לא. תסביר לנו למה. מעדיף פחות להרחיב, בסדר גמור. יש דברים נוספים שבוערים לך היום, בסדר היום, מלבד העסקים והקורונה? אני אתן לך רעיון. בתקופה האחרונה, הרבה מאוד קשישים מתו בבית שלהם, וגילו אותם לפעמים לאחר שבוע, שבועיים, שלושה שבועות. ופשוט עולם ממשיך ומתנהל כרגיל. אני מסכים. מה הפתרון אתה אומר? מה אפשר אולי לעשות עם השכנים שלנו, עם האוכלוסייה המבוגרת במדינה? להימנע מצוקה. לחצני מצוקה. זה אחלה רעיון לפי דעתי, לדברים האלה, לקשישים. ואתה חושב שאנחנו בתור הדור הצעיר עושים מספיק בכדי להיות מודעים לשכנים ולאוכלוסייה המבוגרת סביבנו? אני חושב שעושים, לא מספיק. צריך לעשות עוד. צריך לחשוב יותר על האוכלוסייה המבוגרת, בזכותם אנחנו פה. יפה מאוד. מסכים מאוד עם הדברים שלך. אור, תודה רבה ששוחחת איתנו, ושיהיה צהריים טובים. אז כן, אלה הם הדברים שאנחנו כאן שומעים מסוחרי השוק, וכמובן נושא הקשישים שחשוב לציין אותו, שלצערנו רק מהבוקר עוד שני קשישים נפטרו בביתם והתגלו לאחר זמן רב. אנחנו נהיה כאן ממש לאחר הפסקת פרסומות קצרה בשוק מחנה יהודה. תישארו איתנו. תודה רבה שחזרתם אלינו, כל העם, כאן משוק מחנה יהודה בירושלים, ואיתנו נמצא כבר האורח הבא, יוסי מרדכי, מה שלומך? צהריים טובים, צהריים טובים לצופים. בוא, ספר לנו, אתה דובר בצעירי הליכוד. נכון, וגאה מזה מאוד. פוליטיקה זה משהו שבוער בך, אתה מבסוט על הממשלה שקמה לאחרונה? ודאי, קודם כל אני אגיד ואומר שאני סטודנט לפוליטיקה ותקשורת, ואני גם עוזר של חבר מועצה בעיריית ירושלים, ולכן המקצוע מאוד מאוד מדבר אליי. מבחינת הממשלה, אני מבין שיש המון סתירות, וברור לנו שזה לא הממשלת החלומות שלנו. אני מאמין בנתניהו, אני סומך על נתניהו שהוא יודע מה הוא עושה, ואני מאמין שהוא יוביל אותנו למחוזות טובים. רגע, יוסי, אני אתמול ראיתי סקר חדש שפורסם. 40 מנדטים לליכוד, 64 לגוש הימין. לא היה עדיף בחירות רביעיות?
חד משמעית, אבל צריכים לזכור שגם בעקבות משבר הקורונה יש גירעון כלכלי עצום, והממשלה הזאת יותר זולה מבחירות רביעיות. בסדר, אבל שמע, בחירות עולות כסף. אבל לא יעלה יותר כסף שיהיו בחירות עוד חצי שנה, שנה, כי הממשלה לא תצליח להסכים על נושאים מהותיים. אז קודם כל, מאחר וכבר הקמנו את הממשלה, אני מקווה שלא נגיע למצב הזה. אבל אם נגיע, אני מקווה שזה ייגמר בהכרעה אחת ברורה, כי אנחנו מבינים מה העם רוצה, אנחנו יודעים, לפי הסקר האחרון, שהעם רוצה את נתניהו, ואני מקווה שנתניהו ימשיך עוד שנים רבות בשלטון. יפה מאוד. אני עכשיו רוצה טיפה מעט להקשות עליך. אמרת לי לא להקשות עליך, אני כן רוצה להקשות עליך. בראשון ליולי, צפוי מה להיות? חופש הגדול. וריבונות. ריבונות. שזה חופש גדול לעם ישראל בעזרת השם. אתה מסכים, תוכנית המאה? אתה מוכן שראש הממשלה שלנו יכיר במדינה ערבית בין הירדן לים? תראה, עד היום, עד לרגע זה, אף אחד לא יודע איך המפות נראות. אף אחד לא יודע איך המפות נראות, ולכן אני מאמין למה, פורסמו טיוטה של המפות, פרסמו. נכון, אבל יחד עם זאת, נתניהו הוא אידיאולוג. נתניהו אידיאולוג, אין על זה ויכוח. ואני מאמין שנתניהו, ביחד עם יריב לוין, שותפו לכל הדבר הזה, מוביל את ישראל למהלך בטוח, למהלך שהוא נכון. עצם זה שהאמריקנים מכירים בהתנחלויות, זה כבר הישג עצום, ואני מקווה שנתניהו ימשיך בדרך הזאת. כן, בעיניך זה התנחלות? לא התיישבות? התיישבות, אבל נתניהו, טראמפ, הכיר בנו כהתיישבות, וזה נסקף לזכותו של נתניהו. אז בעצם אתה אומר, צריך לקחת את התוכנית, שמה תהיה תוכנית פחות טובה. בטח, ואני אגיד לך יותר מזה. הרי הערבים, הפלסטינאים, לא הסכימו לתוכניות הרבה יותר טובות בשבילם. הם גם עדיין היום לא מסכימים. וגם עכשיו, ואם אתה רואה שגם השמאל נגד, אז תדע שזה תוכנית טובה. אבל בסופו דבר גם יש ציבור ימני מאוד גדול שהוא מתנגד, ואומר, אסור לנו להסכים שתקום פה מדינה ערבית. ברגע שאמרת, אני מוכן, אין חזור. נכון, אבל צריך... מדינת טרור. אבל צריך לזכור שהמדינה הזאת תקום אך ורק אם יפרקו את חמאס מנשקם, ועוד המון המון קריטריונים שאני בטוח במאת האחוזים שהם לא יעמדו בהם. יוסי מרדכי, תודה רבה ששוחחת איתנו. היה לי לעונג רב. היה מעניין מאוד. והמון רבה. בהצלחה, גם בתואר, גם בתפקיד החדש. תודה רבה, תודה רבה, גם בתוכנית. תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה לצופים. תודה רבה. אנחנו שומעים פה באמת דברים מעניינים מאוד, גם במישור הפוליטי. אתם באמת יכולים לבוא ולשוחח איתנו על כל דבר שרק תרצו. אנחנו כאן בשוק מחנה יהודה, וכבר איתי נמצא האורח הבא, יהודה בן יוסף, חבר מועצת עיריית ירושלים, ומחזיק תיק העסקים. מה שלומך? תיק קידום עסקים. זה מאוד חשוב. בעבר זה היה תיק רישוי עסקים, היום אנחנו קוראים לו תיק קידום עסקים. ובאמת, אם אפשר לראות מה עשינו, מה עשינו בשנתיים האחרונות, אני וראש העיר, אנחנו באמת הנגשנו את המחלקה אל העסקים. מה זה אומר? זה אומר שאתה רואה, אנחנו נמצאים בשוק, אנחנו נמצאים קרובים לכל העסקים בעיר, השוק הוא חלק מהעיר, הוא חלק חשוב, ובעצם אנחנו הקמנו מרכזים כדי באמת לסייע לעסקים בתקופה הקשה הזו. יוסי, אחד הדברים... יהודה, סליחה. אני יכול להגיד ממקום אישי שבשבוע שעבר הגעתי ונהניתי לקריאותכם לחזק את העסקים בעיר. ישבתי, סעתי פה באחת המסעדות, סוף הערב אני מגיע לשמשה דוח. לא רק אני, עוד אנשים רבים. מה עושים עם הדבר הזה? ראשית, אני לא יודע על מה קיבלו את הדוח, ואתה יודע שהאכיפה, כדי שיהיה סדר, הוא חלק חשוב מהתנהלות נכונה של עיר. אנרכיה בעיר היא גורמת לנזק לעיר. דוחות הם לא חלק מהמדיניות שלנו, אבל הם חלק שבעצם מטפל במקום. לעומת זאת, אם ראית אתמול את התוכנית בערוץ 2 על תחקיר הדוחות, אנחנו העיר היחידה שלא נתנה דוחות בתקופת הקורונה. כי אני הנחיתי, וראש העיר יחד איתי הנחינו, קודם כל להטמיע מה זה הקו הסגול, כדי להסביר לסוחרים כמה חשוב שקונה יבוא למקום בטוח, כמה חשוב שהקורונה לא תתפשט, כי בסופו של דבר זה ילדינו, נשינו ובני משפחתנו. כאשר סוחר מטמיע את הצורך, מבין את הקו הסגול שמשתנה השכם והערב, התפקיד שלנו להביא אותו אליו, אז כשיש הטמעה והבנה של הדברים,
אז אפשר גם לרחוף אותם. ולכן בנושא האכיפה אנחנו נזהרים מאוד מאוד ומשתדלים מאוד מאוד לדאוג לכך שהאכיפה תהיה מעטה, ולעומת זאת הסברה והדרכה והכוונה תהיה גדולה מאוד. מעבר לכך, יש ברשותי מערכת של בדיקה של דוחות, יושב שם מנהל אגף האכיפה, יושב שם היועץ המשפטי, אנחנו בוחנים דברים לגופם, ואם לעתים נופלת טעות, אנחנו דואגים לטפל בטעות הזאת ולתקן אותה. אז באמת אנחנו רואים פה עסקים, לצערנו אנחנו נמצאים על סף חנות שהיא כרגע סגורה, אנחנו שומעים פה באמת מהסוחרים שאנחנו נמצאים בתקופה לא פשוטה, שעסקים לצערנו נסגרים. יש איזושהי תוכנית נוספת שאתם מכינים או כבר מוכנה לצאת לדרך, עוד קצת לתת חמצן לאותם עסקים שנמצאים בקושי לא פשוט? כן, אז אני ככה, אני מחלק את התוכניות שלנו לשתי תוכניות שבעצם מעוות את העוגן. התוכנית הראשונה אני קורא לה התוכנית הפסיבית, התוכנית השנייה האקטיבית. הפסיבית זה כל מה שעשינו בצורה מסודרת, קרי הוצאת שולחנות החוצה באופן חופשי, הורדת האגרה על שולחנות המתקנים מחוץ למקום, הורדת אגרת השילוט, פתיחת מרכז עסקים לסייע לבעלי העסקים לקבל את ההלוואות, כי היה קושי בחיבור. אנחנו הראשונים שפתחנו מרכז סיוע לעסקים ענק במתחם הרכבת, שהוא סייע לעסקים לקבל את הזכויות שלהם מהמדינה. התוכנית האקטיבית שלנו זה התוכנית שכרגע מדברים עליה, שהיא בעצם סגירת רחובות והפיכתה למדרחובים. אז ראש העיר באמת, בהובלתו ובהובלתי, אנחנו בעצם בנינו תוכנית אקטיבית כדי לסייע לציבור להגיע, לסייע לבעלי העסקים להיות במקום, ולדאוג שבמקומות האלה יהיו עסקים בטוחים, כן? שהציבור יאמין במקום ויוכל לבוא למקום ולתת חוויית קניות ייחודית. ובעצם רצינו לפתח מרכז כזה שייתן מענה לכל סוגי העסקים, גם לסוחרים וגם לבעלי המסעדות ודוכני האוכל. יהודה בן יוסף, תודה רבה ששוחחת איתנו. המון המון בהצלחה. הצלחה שלנו זה הצלחה של העיר כולה, של תושביה, עסקיה. לא לשכוח, העסקים הקטנים הם המעסיק הגדול ביותר במדינה. של המשק הישראלי, נכון? ובעצם מי עובד אצלהם? סטודנטים שזקוקים לשכר לימוד, לשלם שכר דירה, ובעלי תושבים נוספים כאלה. תודה רבה, יהודה, שהיית איתנו. תודה לכם. תודה רבה. אז בהחלט בשורה ככה, אולי באמת משמעותית לעסקים בירושלים, שיש עוד תוכניות ויש עוד סיוע שמנסים ככה לקדם עבור העסקים בעיר. איתנו נמצא האורח הבא. צהריים טובים למי? אהלן, איציק מורנו. אנחנו, יש לנו בירושלים עסק כבר דור שלישי, פיצופי מורנו, מאוד מוכר בירושלים. מוכר וידוע. וגם כנף העיר דוד כבר בשלוש שנים האחרונות. וירושלים. הכנפה שלכם טעים כמו של הערבים? הכנפה שלנו לא פחות טעים, לדעתי גם יותר, אבל אני משוחד, אבל הלקוחות תמיד מצביעים ברגליים. גם הבחירה בשם, מתוך אוהבי, אנחנו ירושלמים. ומתוך אהבה לירושלים, בחרנו בעיר דוד. יפה. בשם עיר דוד. מרגש מאוד. יש משהו שתרצה שנדבר איתו, מלבד מצב העסקים בירושלים כרגע? אני אגיד לך מה, אנחנו פה, אני בכל מקרה, לא פרנסתנו, אנחנו נפגשים בשוק מחנה יהודה, שאין שני לו בארץ, והוא בין המיוחדים שקיימים בכלל. וזה הוכח טרום העידן קורונה. היום נפגשנו עם ראש העיר בנושא השוק, עם מר משה ליאון, ורציתי להגיד תודה, קודם כל, על האכפתיות ועל החשיבה, לא רק על השוק כשוק, אלא על המתחם מסביב, והצענו כל מיני רעיונות, ואז הוא אמר שהוא צריך לבדוק איך זה מסתדר מול מתחמים אחרים בעיר, וממש אכפת לו מהעיר ירושלים ומההצלחה של כולם. ואתה יודע, ככה נשלוף איזשהו משהו מעניין. כן. כל חתן ביום חופתו, הוא אומר, עלה את ירושלים על ראש שמחתי. ואם הוא ישכח אותם, הוא בבעיה. ירושלים היא לב האומה. ודווקא בעת הזאת, אני קורא לכל הצופים, לכל עם ישראל, באשר הם, לבוא ולחזק את כל הארץ, אבל במיוחד, במיוחד, תבורה של עולם את ירושלים.
אני מאוד מאוד מסכים איתך כמובן, וחשוב לחזק את העסקים בכלל מדינת ישראל. יש איזשהו סיפור מיוחד שקרה לך בתקופה האחרונה, שאתה רוצה לשתף אותנו, משהו מרגש, משהו שמח, משהו עצוב? קשה ככה בשלוף, ההתמודדות היא סך הכל התמודדות יומית. תכלס אנחנו מאמינים בני מאמינים. שבתור בעלים של עסק, היה עבורך כל מיני בקשות שקיבלת לסייע, גם בעבר, גם כנראה בעובד. כן, אבל הדברים שאנחנו עושים מכל הלב, אז לא נוהגים לדבר. יפה, יפה. זה מול בורא עולם. אנחנו קטנים, אז עושים בקטנה. שאולי חבר שלך שאתה רוצה לפרגן לו, ששמעת שהוא עשה משהו חשוב? אני אגיד לך מה, ההתגייסות של כולם, בזמן העיקרי, כשהיה סגר, ואנשים, באמת, יש עסקים שקשה להם, גם ככה הם לא ממש שרדו קודם, ובא המכה וזעזעה, אז אתה רואה את ההירתמות בשוק בכלל, ובירושלים, כאילו, בירושלים בפרט ובירושלים בכלל, אתה רואה את ההירתמות, ואחד עוזר לשני, זה דבר שפה פה זה נמדד. יש לי משהו, אתה יודע מה, משהו ככה, מנבחי הנשמה. אני לא נוהג לומר, אבל אני גם אח שקול, ו-28 שנה. את מי איבדת? אח שלי, קטן ממני, היה בשנה וחצי. פעילות מבצעית? לא, לקראת תום השירות. הוא היה פייטר, גולני, הוא היה בלבנון, בקסבות, בכל הפעילות. ומשהו חיובי שיצא מהקורונה, שזה משהו כאילו שהוא מצמרר. כל שנה אנחנו נוהגים, המשפחה הדתית, עושים הזכרות, וזוכים באמת 27-28 שנה לעשות הזכרות, ותמיד יש בניין והכל, וחברים מהצבא ובית ספר, הוא למד בקריית נוער, זה סוג של ישיבה בירושלים, באים ומכבדים. והשנה היה קורונה, בזמן הזה זה באדר. ואז מה עושים? אז הציעו זום. ובזכות הקורונה ובזכות הזום, היו מעל 120 איש שהשתתפו בזום. חשבנו חצי שעה, זה לקח קרוב לשעתיים, ונפגשנו עם חברים ומכרים, וזה היה מרגש ברמות אחרות. זאת אומרת, אלמלא הקורונה לא היינו זוכים למעמד המרגש. זה דבר חיובי שאני חוויתי באופן אישי בקורונה. מרגש מאוד. איציק מורנו, תודה רבה ששוחחת איתנו, שמחנו לשמוע, לכל עם ישראל ואפילו התרגשנו. אמן, אמן, אמן ואמן. תודה רבה לך, איציק. אז כן, יש גם רגעים כאלה שקורים ומרגשים לא פחות, שאנחנו באמת נתקלים ושומעים על סיפורים. אח שקול, 28 שנים, עדיין מציין ומקיים אזכרות לאח שלו. זה משהו שהוא מאוד מאוד חיובי. ואיתנו נמצא כבר האורח הבא, שמצטרף אלינו לשידור, הרב מרדכי חסידים, נכון? תקן אותי אם אני טועה. תקשורת קורא לרב, אני חבר אבל. יפה מאוד. אז בוא באמת ספר לנו, במה אתה עוסק, איך נראה לוח הזמנים שלך בימים האלה? מה, שזמן של הקורונה אתה מדבר איתי? לא, לא, עכשיו אנחנו מקווים שאנחנו אחרי, למרות נתונים פחות מעודדים. תראה, שאני רואה את ערוץ 20, אני מתרגש. אני חושב שזה פעם ראשונה שלי, אבל בגלל הבעלים, מיכו, מיכשבילי, נכון? אני מאוד מעריך אותו, חבר טוב, אני נהנה ואין כמו ערוץ 20. תודה רבה. כן. אז מה, יש לך אולי איזה סיפור ככה מיוחד, הרב, לספר לנו על התקופה הנוכחית שעם ישראל נמצא בה? תראה, אני תמיד אומר על הקורונה, זה הכל זה מהידיים של הקדוש ברוך הוא, זה לא בסתם. איך אומרים, זה לא פה, זה בכל העולם. אנשים צריכים לדעת שיש, כל דבר יש כתובת, כל דבר יש עניין, והקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה, והכל זה לטובה. ורע לא יורד מהשמיים, אבל אם הוא כבר הוריד, יש מזה קצת צער לאנשים, זה כנראה חזרה הלו להתאפס. הקדוש ברוך הוא יודע, זה לא קשור. כי הקדוש ברוך הוא שולח את זה, הוא לא מבדיל בין חרדים ללא חרדים, לבני ברק, לא בני ברק, ירושלים, זה לא משנה לו, הכל אותו דבר. הרב, יש לך, אני בטוח, הרבה סיפורים מעניינים, עקב הכינוי המיוחד שיש לך, רב הסלבס, נכון? כן. ספר לי על איזה מפגש יוצא דופן שהיה לך עם מישהו שהוא אושייה תקשורתית ידועה, מפורסם. תשמע, מפורסם, בוא ניקח. ליאו מסי, נפגשת איתו? ליאו מסי, כן, אבל זה לא בקורונה. שחקן הכדורגל הטוב בהיסטוריה. נכון, נכון. אתה מדבר איתי זמן הקורונה.
לא, לא, באופן כללי, מפגש מיוחד שהיה לך. כן. גם מס... כמובן בזמן הקורא. מסי זה אחד הדמויות הגדולות בעולם, שהקידוש השם שהיה, שהוא היה פה, לא היה דבר לנו. כזה בכל העולם. ספר זה... לנו. תשמע, מכל... לא... תמיד אני רואה מצלמות, אבל... כמות של מצלמות כאלה ועוד בכותל המערבי במצב כזה שלא ראיתי דבר כזה בכל העולם, כל העולם מסי, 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 מסי. הראו את הכותל המערבי. כן, זה קודש, המקום שקדוש זה שם. קידוש השם מאוד מאוד גדול, לא ראיתי דבר כזה. ואותו שחקן, לאו מסי, הוא מחובר ליהדות, עניין אותו לשמוע איפה הוא מבקר? הוא הבין איפה הוא מבקר, כי אני ישבתי איתו שם ב... על הסטנדר שם והסברתי לו מה נכתוב. היה שם איזה מתרגמן שהסביר בספרדית, אבל הוא הבין. אמרתי לו, פה תדאג רק לאשתך ולילדים שלך וכל מה שצריך, אבל בעיקר לאשתך ולילדים. הוא הבין, הוא הבין את המקום, הוא הבין את הכוח של העוצמה. הוא אמר איזשהו משפט מיוחד? לא, הוא הבין. לא, הוא אמר לי אחר כך תודה רבה וכו' וכו', אבל הוא הבין שזה מקום מאוד מאוד קדוש. זה מה שאני רציתי, אני רציתי קידוש השם. הזמין אותך למשחק בברצלונה? דווקא הזמין אותי, היה פה שבוע שעבר, איך קוראים לו? פיני... זהבי, סוכן פיני השחקנים? פיני זהבי, כן. פיני זהבי, יפה. היה לו בר מצווה לבן שלו פה בכותל. יפה. הוא אחד השחקנים של הגדולים, הסוכן. אבל אם אתה מדבר איתי על קורונה, תראה למשל, ציון ברוך. היה לו ברית, זכה להכניס את הבן שלו ל... קומיקאי, שחקן ישראלי, חשוב שנספר, מי שלא מכיר, חלק משלישיית מה קשור. נכון, אני לא הגעתי, עקב שלא נתנו לצאת, מירושלים, לא נתנו לצאת, אבל הוא לא ויתר לי על לעשות ברית יצחק דרך הטלפון. אני והוא שעה בטלפון, וגורסים את הזוהר, שזה לימוד של הברית. אבל כשאני פגשתי אותו אחרי שבועיים בבית שלו, לא נכנסתי אפילו. יצאתי בחוץ, ושנינו עם המסכות. כולם מבינים שזה לא, זה לא דבר פשוט. כל הדבר הזה של הקורונה זה מסתורי, אין לזה שליטה. אבל אנשים צריכים להבין שזה לא סתם ירד מלמעלה. זה, רבותיי, לכל דבר יש סיבה. התנחתה, תנוחו, תירגעו. אני בהחלט מסכים איתך. הרב מרדכי חסידים, תודה רבה שדיברת איתנו ושוחחת איתנו. לך. שמחנו לשמוע מהסיפורים הנפלאים שלך. תודה רבה לכם, שתצליחו. אמן ואמן. אז כן חברים, אנחנו היינו כאן עם הרב שפגש את לאו מסי בין היתר וסיפר לנו באמת סיפורים מרגשים. אני מסכים איתו, הקורונה להערכתי ולתחושתי האישית לא הגיעה סתם, היא קצת החזירה אותנו לתום וצניעות. אנחנו נהיה כאן בשוק מחניודה מיד לאחר הפסקת פרסומות קצרה. יישארו עמנו. צהריים טובים, תודה רבה שחזרתם אלינו כאן, שוק מחנה יהודה בירושלים, ואיתנו כבר נמצא אורח הבא, צהריים טובים. צהריים מצוינים. בוא תציג את עצמך. שלומי בן גור, אני כיום בעלים של פיצוצייה ברחוב יפו, וגם חומוסייה די חדשה. רציתי לספר אנחנו מדברים בשוק מחנה יהודה עכשיו, שהוא מאוד קרוב לליבי, אבי, זל, אבו שאול, אנשים מכירים אותו כאבו שאול, זו הייתה הסתקייה הראשונה בירושלים, ובשוק בפרט, בשנת 58 נפתחה, עד שנות ה-80, סתקייה מסעדה מאוד מפורסמת, אני הלכתי בדרכי האב, פתחתי מספר עסקים, עזבתי מספר עסקים, כיום יש לי חומוסייה, פתחנו אותה לפני כשבועיים שלושה, היינו סגורים בתקופת הקורונה, למרות שעכשיו זה גם תקופת הקורונה, אנחנו הולכים לפי כל התקנים, קשה, אבל יש לנו רצון להמשיך. יש אופטימיות גם בימים האלה? אנחנו חייבים להיות עם אופטימיות, למרות שקשה, אנחנו חייבים להיות עם אופטימיות, כי זה מה שנותן לנו את הכוח. מה מחזיק אותך באמת? הילדים, הנכדים? מה מקור ההשראה? מקור ההשראה, קודם כל להיות ירושלמי
הקטע של הילדים זה ודאי, והקטע של תעסוקה. הילדים שלך עזבו את ירושלים? הילדים שלי, חלקם עזבו, שני ילדים עזבו את ירושלים, ילד אחד עובד איתי, עוזר לי בפיצוצייה, ילד שני עם מאמץ, הוא היום בחור עצמאי, הוא התקדם יפה, הוא היה צמוד אליי הרבה שנים, אני קורא לעצמי חתול רחוב, היו לי עסקים על גבי הרחוב, עסקים מעניינים תמיד, הוא נהיה עצמאי בכוחות עצמו. רציתי לספר גם על קטע של עסקים, כי זה מאוד חשוב לי. אני בהתנדבות עוזר למחזיק תיק העסקים, ורציתי להודות גם לראש העיר משה ליאון, שהוא עשה את הקטע של המדרחובים וכולי. אני מייעץ המון ליהודה בן יוסף, בתמיכה של ראש העיר עושים פה דברים נפלאים. אני מאמין שזה היום זה נמוך, אנחנו בשלב של 40%, אבל עם תקווה ועם עם חזון ועם רצון, אם כולם יפעלו ככה אנחנו נעלה. אני שוב, אני אומר לכל העסקים, אני יודע שמאוד מאוד קשה, זו מלחמה, אבל צריך את הרצון, ועם הרצון ננצח. בעזרת השם, באמת אנחנו עם הרצון ננצח. וחוץ מזה, אני באמת רוצה ככה לשאול אותך ספציפית על התחום הזה של צעירים בירושלים. אמרת שני ילדים שלך עזבו. היה איזשהו כעס או אכזבה כלפיהם? אם היה? היה איזשהו כעס או אכזבה מזה שהם עזבו ובחרו בעיר אחרת בתור בן אדם שמאוד אוהב את ירושלים? זה חרה לי. חרה לי שהם עזבו את ירושלים. בת אחת הלכה בתחום הלימודים והיא הוציאה תואר שני והיא החליטה להישאר בתל אביב, כי לא היה לה מה לחפש בירושלים, היא ניסתה, לא מצאה. הבן השני ניסה לעשות משהו בירושלים ומאוד רציתי לעזור לו, אבל היה לו קשה, ואני לא הייתי קורא על זה כעס, אני מכבד את הרצון שלהם, למרות שהייתי מאוד רוצה לראות אותם פה בירושלים מתפתחים, כל אחד בתחום שלו, אבל זה רצונם ואני מכבד את זה מאוד. מה הייחודיות בעסקים שלך שפתחת במסעדות? אתה ממשיך את הדרך של אבא שלך? אני אגיד לך, אני עשיתי את זה, פתחתי את העסק האחרון שזה חומוסייה, זה לא הקטע של כסף, זה מתוך אהבה לתחום, לריחות של המטבח, של המזון וכל זה. זה חומוס יפו שנמצא ברחוב יפו, מול שערי צדק הישן. מקום מאוד קטן, אווירה ביתית, וזה מקום לנשמה, אני קורא לזה. זה מקום שכיף להיות שם, כיף את הריחות, למרות שהיום הוא במצב של 40%, 50% לפני הקורונה, אבל אני מאמין, כמו כל העסקים, רוב העסקים בירושלים הם ב-40-50%, אבל אנחנו נעלה ויהיה בסדר, חברים. תודה רבה, שוחחת איתנו. תודה רבה לך. היה מעניין מאוד. תודה רבה לך. ואנחנו כאן באמת מסיימים רעיון מעניין מאוד. האנשים הירושלמים הוותיקים, שעוד אבותיהם היו כאן בעלי עסקים מוכרים. ואיתנו כבר נמצאת האורחת הבאה, צהריים טובים למי? צהריים טובים, נעים מאוד, שלום. שלום, שלום. אז אני באתי כאן לשוק אחרי פגישה פה בירושלים, ורציתי לראות את האווירה ואת ההרגשה, ואני... זה די עצוב עדיין, אין כאן את המולה. זה לא מה שאת זוכרת. מה פתאום, מה פתאום? מה את זוכרת משוק מחנה יהודה? שלא יכולנו ללכת, שהיינו מגיעים לכאן, והיינו הולכים למקום הזה לחכות בתור. פה יושבים, אנשים היו צועקים, היה שמחה, וזה לא אותו דבר. הריח נשאר אותו ריח? הריח אותו ריח, זה כן. אבל האווירה פחות. האווירה והאנשים, הבעלים של העסקים רואים שהם כאילו קצת קשה להם וקצת לא נעים כזה. אבל אני גם לא רואה תנועה, גם בחוץ, שאתה מסתובב בירושלים. למה את חושבת שזה קורה? אנשים מפחדים, לאנשים אין כסף, מה הסיבה? אני לא חושבת דווקא שזה עניין הכספי, כי דווקא אם אנחנו מדברים על שוק, אז אנשים שצריכים את המוצרים של היום-יום באים לשוק.
אז זה לא עכשיו מצב שיגידו אין לנו כסף לבוא לשוק, אבל אני חושבת שהעניין הוא גם הפחד של האנשים, ובמיוחד שעכשיו בתקשורת מחמירים עם העניין של הקורונה, והמסכות, אי אפשר להיכנס לשום מקום כבר בלי מסכה, וזה נורא קשה, כבר חוויית הקנייה נעלמה בשוק. לגמרי. יש איזושהי דרך שאולי אפשר לשפר אותה כעת? כן, כן. אני הייתי מציעה פשוט גם שהבעלי עסקים עצמם קצת יעשו יותר את השמח כמו שהיה פעם. הם נורא כאלה יושבים אמירת בחדים. רק היום. כן, התפאורה קצת אחרת, האווירה אחרת. ואני חושבת שעדיף שיהיה גם קצת מטעם הבעלי עסקים שהם יעשו את הדברים בצורה אחרת. כן, אז באמת דיברנו פה עם לא מעט בעלי עסקים שדווקא אמרו שאחד הדברים החזקים פה זה שיש איזושהי עזרה הדדית. אבל הם באמת מעלים פה קושי שאנשים פשוט לא מגיעים לצאת. אבל אני חושבת גם שאין מספיק את מה שנקרא את מתן הוראות שהיה צריך להיות כאן עם הפלסטיקים יותר. זאת אומרת, צריך לעניות דעתך יותר להקפיד פה עליהם. במיוחד שהרבה דברים הם בחוץ היום. אז זה נראה כאילו יותר מפחיד, כאילו בגלל כל החיידקים וקורונה וזה. יכול להיות שיש איזושהי דעה קדומה שפחות נקי פה, פחות סטרילי. אני לא אומרת את זה, כי אני הייתי קונה פה, אז אני חושבת... לא, אולי זה איזושהי מחשבה של אנשים. יכול להיות פסיכולוגית כזאת שבאים. אנחנו באים מתל אביב, אנחנו לא מירושלים. את מתל אביב? כן. גדלת בירושלים? צריך לגור פה? לא, אף פעם לא גדלתי בירושלים. אני רק באה לדיונים פה ולפגישות. ומה את עוסקת? אני עורכת דין. עורכת דין באיזשהו תחום? כן, בחברות ומעמד אישי. יפה. בסכסוכים, בבעיות. נראה לי שיש הרבה עבודה היום, לא? כן, כן, היום יש הרבה עבודה. משהו שקשור? אחרי הקורונה התחיל גל שאני לא ראיתי אותו. אני 20 שנה עורכת דין. זה כל מי שישב בבית, הם אולי חשבו להתגרש לפני. אבל כולם עכשיו כבר לא יכולים לסבול אחד את השני, זה נורא עצוב. ותמיד אני אומרת, אולי הם באים רק בשלב הראשוני של הסכסוך. אבל פה זה כבר נראה שאנשים, הרבה בתים די התפצלו היום בגלל הקורונה. אבל יכול להיות שזה יעזור לעתיד, שככה אחרי שזה יירגע זה ייגמר. יפה. מאוד שמחנו לדבר איתך. שמחתי גם, שתקווה היה כל טוב פה. נתת לנו איזשהו כותרת ש-20 שנה במקצוע, ולא יצא אחר עוד דבר כזה. לא. תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה. בסדר גמור. אז אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות נוספת מיד לאחרי. אנחנו נהיה כאן בשוק מחנה יהודה בירושלים. תישארו איתנו. אנחנו נמצאים כאן בבית הכנסת העתיק מוסיוף שקיים למעלה מ-120 שנים בירושלים, ואיתי נמצא הרב שמעון רז. מה שלומך? ברוך השם, צהריים טובים. בגלל שבאתם אני חייב לספר לכם שהמקום הזה הוא מקום תפילה עולמי, וכל העולם מגיעים להתפלל כאן, ובפרט כפי שכרגע אתם רואים יש כאן שיעורי תורה מהבוקר מוקדם. ציבור מאוד מגוון, מאוד רחב, חלקם ביסיונרים, חלקם שעובדים, קובצים, תוך כדי עבודה, חצי שעה, שעה, לשמוע דברי תורה, נהנים, חוזרים למלאכתם, מסיימים את יום העבודה, חוזרים כאן לשיעורי תורה, ממיטב הרבנים שיש כאן. המקום הזה הפך להיות בשתי מילים, מקום תורה ותפילה. הרב רז, תקופה ארוכה בית כנסת היה סגור, אני חושב אולי לראשונה, מאז שהוא קם. ספר לנו איך עברה התקופה הזאת עליכם. אכן כך, תקופה ארוכה לצערנו, המקום הזה שזה בית חיינו, זה כמו הבית שלנו, בית הכנסת, היה סגור, היה קשה כאן לכולם, אבל לא ביטלנו תפילות, כל אחד התפלל בחצרות, במרפסות, אבל ליבנו היה כאן בית הכנסת מוסיוף, וברוך השם שחזרנו כאן בחזרה, כפי שאתם רואים, לתפילות הסדירות, לתורה הסדירה, אנשים כאן שמחים, נהנים, רואים כאן סוג של קהילתיות, הוא מרגיש חלק מקהילת המוסיוף, לתפילות, לשיעורי תורה, להווי הרוחני, להווי התורני. תספר לי על הרגע שפתחתם את הבית כנסת לראשונה, מתי שאושר לכם אחרי תקופת הקורונה. זה היה ממש מצב מאוד מרגש. חלקם הורידו דמעות, דמעות של שמחה, דמעות של רגש, שהנה סוף סוף חוזרים לבית האמיתי. כבוד הרב, יש משהו שתרצה למסור לעם ישראל לסיום? לסיום רק רוצה לומר לכל אחינו בית ישראל באשר הם, הבית הכנסת זה הבית המקדש שלנו. אם יש לנו היום בית מקדש מעט, זה הבתי כנסיות, כפי שאתם רואים. 7 בתי כנסת יש כאן ברחבי, בכל הקומפוס הזה של מוסיוף, שמלאים כל בוקר. זה מתחיל וזה גומר, וככה כל תפילות שחרית, ואחרי זה מנחה ערבית.
עד 11 בלילה, החל משעה 4 לפנות בוקר, יש כאן ממש מקום תורה שוקק, מקום תפילה שוקק, יש כאן את הגבאי, אילן שלנו שממש הוא עומד להגיש לרבנים, להגיש לציבור, שתייה, חמה, קרה, כל משך השיעורים, והכל מתנהל. יש גם איתנו כאן החתן של הרב, של אחיו של הרב מרדכי אליהו, ושהוא גם יאמר לכם, הוא גם עשרות שנים מתפלל כאן, הרב משה כהן. שלום לכבוד הרב משה כהן, מה שלומך? שבח לבורר עולם. מה בשבילך בית כנסת מוסיוף? מה הוא עבורך? בית הכנסת מוסיוף זה מקום של פית תלפיות לכל העולם. מכל המקומות באים לכאן ונהנים מכל מילה ומילה שמדברים. וכולם נהנים, ברוך השם, שיעורים מאוד מאוד טובים. ורבנים חשובים באים כאן. בימים אלה, שחזרנו להתפלל סוף סוף בבתי הכנסת, איך התחושה שלך, הרב? מחילה? בואו, נמשיך לדבר. טוב, בסדר, אנחנו כרגע מתבקשים לצאת מבית הכנסת, ואנחנו נמשיך כאן את השיחה עם הרב משה כהן. אז בואו באמת ספר לנו עם הפנים למצלמה. חזרתם להתפלל אחרי זמן רב. איך היה התחושה שלך להיכנס לבית כנסת? תחושה מאוד קשה על הסמך שפשוט לא היה אפשר להתפלל. והיינו מתפנים בכל מיני צורות, בכל מיני בחשאי, בחצרות, ברחובות סגורים. זה היה מאוד קשה, אבל התפעלנו. אתה מרגיש שיש הקפדה על הנהלים של הקורונה כאן בבית הכנסת? באופן יחסי אפשר להגיד שכן. היה הקפדה באיזשהו מקום. אם היו יותר מ10 היו מוציאים. היו שמים שולחן, לא להיכנס יותר. והיום באמת אנחנו רואים שדווקא בחברה החילונית הקורונה מתפרצת יותר, גם בבתי הספר, גם בתל אביב, שיש אפילו יותר נדבקים מבני ברק. למה אתה חושב שזה קורה? יש כל מיני סיבות. אחד הסיבות, אפשר לומר, שאנחנו קצת תכננו, קצת ירדנו מהיהדות, ואז בעולם הניש אותנו, והביאו למצב של קורונה, שבקורונה צריכים להתחבות, וההפך מאהבה. בגלל שהיה שנאה בין עם ישראל, אין אהבה, אין אהבה, אז בבקשה, ככה היה. אסור לנשק, אסור לחבק, צריכים להתחלק אחד מהשני, וכל הדברים האלה. וברוך השם, אנחנו התגברנו על זה, עם ישראל חזק, מאמינים בקדוש ברוך הוא, ולא מרמים ידיים, מתפללים. אז למעשה הקדוש ברוך הוא העביר אותנו שיעור בתקופה הזאת. אומנם כן, שיעור גדול, אבל המון אנשים, בגלל המצב הקשה, ידרדרו קצת, ירדו קצת מהקדושה ומהרוחניות, מרחניות, כי לא היה שיעורי תורה, בית מדרש סגרו. פשוט, לא היה מה ללמוד, לא היה קשה ללמוד. אבל למדנו בשיניים, בבית, בבתים, נרדמו באמצע תפילה, באמצע שיעור. והסיפור היה שנרדמו, כי אדם לבד, מיואש, מדוכא, לומד לבד, וכאשר ההבנה, של הלימוד, לא כמו בחברותה, עם ציבור גדול. וזה היה מאוד קשה לנו, אבל ברוך השם, הקדוש ברוך הוא עזר לנו, ואנחנו יוצאים מזה לאט לאט, וממשיכים ללמוד, ברוך השם. תודה רבה, הרב משה כהן. ואנחנו נמשיך כאן לטייל בבית הכנסת מוסיוף, באמת כאן בין החדרים הרבים, חדרי התפילה הרבים שיש כאן בבית הכנסת. אנחנו ננסה לשוחח עם אנשים נוספים, כאן חדרי התפילה כבר ריקים. בואו נסתובב אחורה. שלום אדוני, מה שלומך? פחות מעוניין. בוא ככה לפתח הבית כנסת, ליאור, אני אשמח שתתלווה אליי, ואנחנו ננסה לדבר עם עוד אנשים. שלום למי? אתה לא רוצה לדבר? הכל בסדר. אולי יש איזה עוד מי שככה ירצה לשוחח עמנו בבית הכנסת. ככה לקראת היציאה מהרחוב, באמת אנחנו רואים פה את השער העתיק שנמצא, אם ליאור הצעם יוכל לציין פה את המזוזה הגדולה והמפוארת שיש לנו כאן בבית הכנסת. בהחלט מרגש לראות את המבנה העתיק הזה שקיים 120 שנים. שלום לכם, מה שלומכם? זה בהחלט מרגש לראות את הבית כנסת העתיק הזה שקיים כל כך הרבה, והתחושות כאן של התושבים.
שחזרו להתפלל לאחר זמן רב, ואומרים שחלקם אפילו הזילו דמעה כאן כאשר חזרו לבית הכנסת. אז עד כאן באמת משכונת מוסיוף ובית הכנסת המרגש של השכונה, שכונת הבוחרים כמובן בירושלים. אנחנו נמשיך ונהיה איתכם בכל העם גם מחר וגם בשבועות הבאים בעזרת השם. תודה רבה שצפיתם בנו.